לפני סיום אנחנו שמחים לערוך לכם היכרות עם רופוס. מי רופוס אתם שואלים? רופוס מתנהג כמו בן אדם, חי בסביבתם של בני האדם, הוא אפילו הולך על שתיים, אבל רופוס הוא בכלל קנגרו. החיים שלו לא תמיד קלים, לאחרונה הוא פרק את הרגל שלו, ונועה שפיגל שלנו הלכה לביקור חולים, וכמעט התאהבה. צילם יוני בר. רופוס, זה טעים לך? הוא אוכל את הדשא, תראי, זה אפילו לא זה לא טעים. דשא יותר טעים. זה הדשא יותר טעים, אבל הם מאוד אוהבים את האספסטה הזאתי. מה שקרה לפני חודשיים, באנו בבוקר, ראינו שהוא מאוד מאוד צולע, ואז גילינו שיש לו בעיה ברגל האחורית, שזאת בעצם פריקה של מפרק הקרסול. בניתוח הכניסו לו ברגים ופינים, במטרה לשמר בעצם, לבנות מחדש את המפרק הזה. זה ניתוח כמו שעושים לבני אדם? אותו דבר, הרדמה? כן, הרדמה מלאה, ניתוח נמשך 5 שעות, לא נעשה אף פעם בעולם בקנגרו. ניתוח מהסוג הזה. גם לא באוסטרליה. גם לא באוסטרליה. וזה לא סתם שרופוס עובר ניתוח כמו של בני אדם, במובן מסוים הוא סוג של בן אדם. איך שאר הקנגרואים מתייחסים אליו? מבחינתם הוא חבר בלהקה, להם אין שום בעיה איתו. הבעיה היא מבחינתו, זאת אומרת, הוא מבחינתו חושב שהלהקה שלו זה בני אדם. בסדר, הוא מזהה אותנו כחברים בלהקה. רופוס למעשה גדל בחברת כלבים, חתולים, ילדים, אנשים, מה שלא... ככה מדברת וטרינרית, קודם הכלבים, אחרי זה החתולים ובסוף הילדים. את שמה לב שהוא לא מחונך. לא מחונך, משהו מחרבן. כן, זה לא יפה. רופוס, מצלמים אותך לטלוויזיה, בחייאת, קצת כבוד. טוב, אז הבנתי שחוץ מהרגל חסר לו גם איבר נוסף. נכון. רופוס סורס כשהוא היה בן 5 חודשים. אז מה בעצם רופוס עושה כל היום? אוכל, ישן. אמרת גם שהוא לא משמין אף פעם. נכון. סוג של דוגמנית. ולרופוס יש גם שכנים מעניינים. מה זה הדבר החמוד הזה? הדבר הזה הוא כרגע חמוד, אבל עוד כמה חודשים הוא יהפוך לעוף ענק שנקרא כזואר. זה עוף שהורג כל שנה אנשים באוסטרליה. זה הורג. זה הורג, כן. תבוא עוד שנה, שנה וחצי ו... הוא לא יזכור אותי, את אומרת? תגידי, יש פה חיה אחת מחונכת? משהו בא אחרי. אני לא מבינה. הוא בחיים לא חרבן עליי. אז אנחנו באנו וכל החיות בגנגורו החליטו להתחיל... כן. אוקיי. וזה הקטן גדול יהיה, ויש אפילו כמה שכנים שמדברים. גל, מה שלומך? מה שלומך? אתה בדיוק ההפך מפוליטיקאי, אתה רואה מצלמה, אתה מפסיק לדבר, אה? אז כל השכנים, וגם אנחנו, מחזיקים אצבעות לרופוס ומאחלים לו שיהיה בריא.